הולכים לצילום? בואו נעשה פובידיליה, 3, 2, 1, אקשן אופר. שני צלים, כאילו אוכלי אוף. זה מה שאני אוכל, אני רעב. מה רע בקייטרין? לא, יש לי תפריט. קם בבוקר, מתקלח, הכין ארוחת בוקר נפלאה של שני לחם קל. למה אתה נמצא פה? אתה יכול ללכת הביתה. לא יודע, נראה לי מגניב. אנחנו נמצאים בבית ביפו, קצת קלסטרופובי, צפוף. בית קצת קלסטרופובי, מלא באנשים, משהו הזוי, עם צלצולי פעמונים אחת לשעה. וזה מגניב, זה כזה מכניס אותך ללמוד כזה. אני מרגיש בסטרס. אופר ממש חי את זה. אתה מסיים פה, אתה הולך הביתה שלך לישון, אתה קם בבוקר, עושה את אותם דברים. זה מקום, אתה יודע, לא חזור הזה מיפו לתל אביב, לבית ליד שזה. אני כבר נרדם פה. הוא כן, הוא שאוב לזה לחלוטין, אני יכולה להבין, אם הייתי במצבו אז כל ולאי של יום אני הייתי משאבת לשם. אני מתחיל להרגיש בבית. ואני גם מרגיש שזה קצת מעט, זה כאילו זה מכניס אותי לסטרס, זה כאילו מלחיץ אותי. בסוף שבוע אני כאילו נורא רוצה לחזור, אז אני מבין שזה קצת העבודה. איבדתי אחיזה בחיים שלי כמו שהם היו לפני. אני יותר מגיעה. זה לא שאני בתוך חודש שאני סגורה פה בדירה ו... אני דניאלה, אני מגיעה אחת לכמה ימים. אני נורא חסר סבלנות, פשוט, כי אני רעב. א', אני הרבה יותר מגעיל, זה כן, מבדרך כלל. אני מתנצל בזה בפני כל אנשי הצוות על היותי כזה. נסעתי עם הביתה עם הטוסטוס בסוף יום חמישי נראה לי זה היה, או בשישי בבוקר, ו... כמעט דרסתי אנשים בדרך, ברוב שהייתי כזה... לא מחובר לעיר, ו... כאילו, באיזשהו שלב בא לי פשוט... כאילו, לעוף לי פה ולצרוח.